מייצג היום איש עסקים בשם גלעד רמון. גלעד רמון הוא חבר מפלגת העבודה. איש עסקים מאוד עמיד, מאוד עמיד, שיבן לי מאוד יפה. הוא נאשם שהוא נתן תרומה אסורה ליצחק הרצוג בפריימריז לרשות מפלגת העבודה ב-2013 נגד שלי יחימוביץ. עכשיו הוא אומר לו, שילמתי 40,000 שקל לעורך דין, שיעשה בשבילי עבודה משפטית. לא ידעתי שאותו עורך דין שגם הוא חבר מפלגת העבודה, ייקח את ה-40,000 שקל האלה ויעשה קמפיין שלי נגד שלי יחימוביץ' מטעם יצחק הרצוג. עכשיו עוד פעם, אני הולך לקרוא את הדברים האלה בבית המשפט מטעם הלקוח שלי, אבל בינתיים אני גם כל הזמן מתפתף את הגרסה של התקשורת, אם זה חברת החדשות, אם זה ערוץ 10, גלי צה"ל וכו' וכו'. למה? כי גם דעת הקהל חשובה. אני אתן לכם עוד דוגמה. אני מייצג היום בחור בשם בני ינאי. בני ינאי היה סמנכ"ל רשות המיסים. בשלב מסוים טענו שהוא עבר עבירות משמעת, לא עבירות פליליות, אבל עבירות משמעת, שהוא רימה בקורות החיים שלו, שבעצם הוא התקבל למשרה של סמנכ"ל רשות המיסים, כי הוא זיהה בקורות החיים. העבידו אותו לדין משמעתי בבית הדין למשמעת של עובדי המדינה וזרקו אותו מרשות המיסים. פנה אליי כעבור שנה ומשהו, אמר לי אני מבקש שתגיש בקשה למשפט חוזר לנשיאת בית המשפט העליון. הגשתי בקשה למשפט חוזר לנשיאת בית המשפט העליון, אבל במקביל אני רוצה גם לפנות לתקשורת. למה? כי בזמנו התקשורת קדשה אותו, עכשיו אני רוצה שהתקשורת גם תכתוב שהוא הגיש בקשה למשפט חוזר. יש כאן מאבק על תודעה, אני כסנגור מכיר אותו מאוד טוב, ופה אני מגיע לנושא של המאבק בשחיתות, זה הנושא הכמעט אחרון שלי פה בשיחה שלנו. גם המאבק בשחיתות חייב להתנהל בזירה התקשורתית. למה אני מתכוון? מה? תראו, בזמנו ההפגנות בכיכר גורן בזמנו ההפגלות בכיכר גורן מנעו כמה עשרות אנשים שבהתחלה הפגינו מול הבית של מנדלבליט, היועץ המשפטי לממשלה. המשטרה בצדק העבירה אותם 400 מטר מהבית שלו בכיכר גורן, כיכר מרכזית, כי אמרו צריך לאזן בין חופש הביטוי לחירות ההפגנה לבין זכותו לפרטיות, זכותו שלא יצעקו לו בתוך האוזן, כן? בטח הזכות של השכנים שלו והמשפחה שלו. שימו לב שתמיד בדמוקרטיה הישראלית יש איזונים בין זכויות. מצד אחד הזכות לפרטיות של מנדלבליט, המשפחה והשכנים, זכות יסוד חוקתית, הזכות לפרטיות, מצד שני חופש הביטוי וחירות ההפגנה, שזה גם זכויות יסוד חוקתיות. אז אמרו, תפגינו במרחק 400 מטר מהבית שלו. בשלב מסוים, המשטרה בטמטום, פשוט בטמטום, ירדה לעצמה ברגל. א' התחילה לעצור את האנשים הנורמטיביים האלה, אישה מבוגרת שהיא גמלאית ואלמנה, ועוד איזו אישה שהיא מורה טובת לב ונעימה, ומני נפתלי שהוא איש מקסים, וישי הדס שהוא איש פרסום והוא סבא, ואורן סימון מהנדס אווירונאוטי, בקיצור אנשים מקסימים נורמטיביים. ברגע שהמשטרה עצרה אותם מעצרי שווא, התקשורת התחילה לראש. בשלב מסוים, במאי הקודם, לפני שנה, גם שברו את היד למני נפתלי. אני עכשיו מגיש לשמות תביעת פיצויים נגד משטרת ישראל. ברגע ששברו לו את היד, חצי מהציבור נטרף. חברי כנסת פנו אליי, הם פנו לתקשורת, ושרים פנו לתקשורת, והתקשורת פנתה לשרים, וחברי כנסת הגיעו להפגנות האלה, ואנשי הציבור הגיעו להפגנות, ואנשי אקדמיה. המשטרה, בטיפשות שלה, העירה את ההפגנות האלה. ההפגנות האלה עד אז התנהלו באש די נמוכה. עשרות אנשים, מאות אנשים, לא הגיעו אלפי אנשים. זאת אומרת, לפעמים, לא לפעמים, אתה תמיד צריך תקשורת לצדך. לפעמים אתה צריך שהצד השני לא יהיה חכם. במקרה הזה המשטרה לא פעלה בחוכמה, וזה עזר ללקוחות שלי לנקז טריק, בדיוק. אני רק מדגיש, זה היה מטורף, אני ממש זוכר שאורן סימון, נענץ אביב אמרו, איש חמוד ב-57, עומד בשקט בכיכר גורן עם שלט שעליו פסוקים, ציטוט מספר ישעיהו נגד השחיתות, בשקט אחד, המשטרה באה, מפנה אותו, עוצרת אותו ל-18 שעות בבית מעצר מפחיד, בית המעצר הדרים, 18 שעות, מביאה אותו באזיקים לבית המשפט, עושים לו גם את כל החיפושים המשפילים האלה, כדי לראות שהוא לא מבריח סמים, דברים מטורפים. ברגע שזה קרה, התקשרו אליי מרשת ב', דיברתי אצל קרן נויבך, התקשרו אליי מחברת החדשות, דיברתי בערוץ 2. זאת אומרת,
רבי סימון הוא אחד מראשי המחאה בכיכר גורן. אחד מראשי המחאה עם מני נפתלי נגד מנדלבליט, נגד היועץ המשפטי לממשלה. בדיוק. עכשיו, ברגע שעצרו אותו בצורה כל כך מטופשת, בצורה שפוגעת בזכויות שלו, אז כל התקשורת התעוררה ואמרו, המשטרה פוגעת בזכויות יסוד של מפגינים, המשטרה פוגעת בחופש הביטוי, בחירות ההפגנה, בחירות, חירות התנועה של המפגינים. שואלים את החירות התנועה, עוצרים אותם, על מה? אנשים נורמטיביים. תחשבו כמה זה מפחיד לבנות לילה בבית מעצר עם פושעים, שאתה האדם הכי נורמטיבי שיש. בקיצור, הדבר הזה עורר את התקשורת. והתראיינתי, וכמובן עובר המשטרה על הגולים, התחיל להגיד דברים לא כל כך נכונים. אז הפרחתי את מה שהוא אומר, אז עוד יותר המשטרה הפכה להיות בעייתית בעיני הציבור. אני רק עוצר כאן ורוצה לומר לכם, יש פה משטרה גורמים נהדרים. יש פה משטרה הרבה גורמים רציניים, שיודעים שהתפקיד שלהם הוא לשמור עלינו האזרחים. יש לו משטרה גורמים, יש לו משטרה גורמים שיודעים מצוין שהתפקיד שלהם הוא לשמור על המשטר הדמוקרטי, לשמור על טוהר המידות, להילחם בשחיתות, לשמור על זכויות האדם, כולל חירות ההפגנה וחופש הביטוי. יש באמת במשטרה גורמים מרשימים. יש פה אדם גורמים שלא מבינים, שחושבים שהתפקיד שלהם הוא להפחיד את האזרחים. ויש גם גורמים אלימים. ממש לפני שבועיים ראיתי בערוץ 11 על הפרשה של ג'אבר פרח, שאכן שברו לו את המלח אחרי שהוא נעצר. סתם, סתם, סתם. אז הנקודה של זה שוב, טעות של המשטרה, בדיוק כך. עכשיו תבינו, גם במשטרה, גם בפרקליטות וגם בבתי המשפט יש גורמים נהדרים ששומרים על זכויות האדם והאזרח, לצידם יש כאלה שלצערי לא כל כך שומרים, ובמשטרה גם יש גורמים אלימים, ובהם אנחנו צריכים להילחם בכל תוקף חוקי. בכל כלי חוקי שעומד לידינו צריך להילחם באלימות של המשטרה. עכשיו כך, בזמנו, אני ממש ככה מתקרב לסיום, בסדר? בזמנו, המשטרה פתאום החליטה, אחרי שכבר הפגינו אלפי אנשים בכיכר גורן, והכיכר הפכה להיות סמל למאבק למען טוהר המידות, למאבק בשחיתות, למאבק נגד טיוחים כאלה ואחרים, מאבק למען חופש הביטוי, למען חירות ההפגנה, מאבק באמת הירואי למען האזרחים של מדינת ישראל. פתאום המשטרה הודיעה, לא, ההפגנות האלה מפריעות לשכנים, ולכן אנחנו מבטלים אותן. עכשיו, רוב השכנים שם, א', הכיכר היא לא ליד בניינים, היא לא רחוקה מבניינים, אבל היא לא ממש צמודה. ב', רוב השכנים שם תמכו בהפגנות. אלה שלא תמכו בהפגנות, זה גם לא הייתה אולי הפריע, זה הפריע למעטים. המשטרה אסרה את ההפגנות יותר מזה. לא רק שהיא אסרה, היא גם הודיעה שאם רוצים להפגין, חייבים להוציא רישיון מהמשטרה. ואז התנועה לאיכות השלטון, עם אותו טונר מקסים שראיתם, גם ברסקה, ודוקטור אליאן שרמן, מצד אחד. ואני, מטעם מני נפתלי, ועוד כמה עורכים, עתרנו לבג"ץ, ואמרנו, לא, אנחנו לא מוכנים שנצטרך להוציא רישיון. מה זה שהמשטרה צריכה להחליט אם היא נותנת רישיון להפגנות נגד שחיתות? לא. א', מתנגדים לרישיון. ב', אנחנו תמיד נהיה מתואמים בטיחותית עם המשטרה, נעשה מה שהמשטרה אומרת לגבי בטיחות. אמבולנס, מכבה, זה בטוח, אבל לא צריך רישיון כדי להתבטא, לא צריך רישיון למען חופש הביטוי וחירות ההפגנה. ואם אנחנו לא מסוגלים, לא מסוגלים, אם במקום שזכות ליזון של מפגרת להיות חתימה של קצין צבא אחר, זה מאוד מסוגל. בדיקטטור, כן, בדיקטטור אתם באמת יכולים לאשר, אבל בדמוקרטיה זה אסור. בקיצור, כן, כן, אז זהו. מסתובב לפי מועדים של המשטרה. אני מיד אסביר, בסדר? זה. מה אני צריך לעשות את זה? אז אני מיד אסביר. אנחנו באנו ואמרנו מטעם ראשי המחאה שחופש הביטוי וחירות ההפגנה הן זכויות יסוד חוקתיות, שאנחנו מחויבים לשמור על הבטיחות, לא לפגוע באף אחד, מחויבים לא להרעיש יותר מדי, מחויבים לשמור על הסדר, לא לפגוע בשכנים, לא לפגוע בתנועה, אבל אי אפשר לדרוש רישיון שקצין משטרה יבוא ויחתום, לא. קציני משטרה, פה זה לא דיקטטורה, קציני המשטרה לא יחליטו. כן יכולים להגיד לנו, תעלו על המדרכה, אל תחסמו את הכביש. כן יכולים להגיד, מגבילים כמות אנשים וכולי וכולי, אבל לא רישיון. המשטרה אמרה, סליחה. עכשיו, אתה יודע, כולם
אומר יש להם להפקיד בין אישים וכל מיני זה הכל אבל אתם תעשו גדר הייתה עבירה לבגץ? הייתה עבירה לבגץ? זאת אומרת אנחנו נרשה לכם זכות לעשות זה בסדר אבל אנחנו נראה את זה ברגע שעתרו ברגע שעתרו מיד המשטרה אמרה טוב לא צריך חומה, אנחנו נשמור עליכם לפעמים צריך להעיר את המשטרה באמצעות בגץ עכשיו אני מגיע לנושא של מתי צריך רישיון? תראו, לפי פקודת המשטרה, כלומר לפי החוק, וזה מה שהמשטרה אמרה בבג"ץ, נגדנו, כל הפגנה שיש בה יותר מ-50 אנשים, אוקיי? ותחת כיפת השמיים, כלומר לא בתוך אולם, אוקיי? ושנישאים בנאומים בעלי אופי מדיני, שלושה פעמים מצטברים, אחד יותר מ-50 אנשים, שתיים תחת כיפת השמיים, ושלוש ניסיון לאומי בעלי אופי מדיני, חובה לבקש רישיון. אנחנו באנו ואמרנו, מה זאת אומרת? מה זה נאום בעל אופי מדיני? אתם תחליטו מה זה אופי מדיני, אופי פוליטי, אתם משתנה. ובג"ץ קיבל בכל אחד, ממש באחד, שלושה שופטים, הנשיאה חיות, השופט שפרש עכשיו דוקטור יורם דנציגר, והשופט יוסי פוגלמן. הם קיבלו את הטענות שאני ממש נדהמתי לראות דברים שאמרתי כמעט מילה במילה במסך הדין הם קבעו שאכן חלה חובה על מפגינים המתחתית במדל אביב, בירושלים, בפרסבא לתאם דיון בטיחותי במשטרה ואכן חלה חובה לשמור על החוק ואם מגיעים הרבה אנשים צריך אמבולנס וסדרנים וכו' אבל אין חובה להוציא רישיון והם גם קבעו למחוקק לבטל את הסעיף הזה בפקודת המשטרה חוק לא חוקי בדיוק, שזה חוק מאוד בעייתי, למה? פקודת המשטרה שלנו זה אוצרית קולוניאלית מהתקופה הבריטית כשהבריטים היו כדיקטטורה שלטו בנו באופן קולוניאלי ולא הרשו את חופש הביטוי אנחנו אמרנו בבית המשפט העליון, סליחה, משטרת ישראל היא לא דיקטטורה היא לא משטר קולוניאלי, היא לא מנקדת אותנו, הפוך היא מחויבת לשמור על הזכויות שלנו היא צריכה להיות נאמנה של הציבור, היא צריכה לשמור על חופש הביטוי ותדעו לכם שכשסיימתי לדבר באי לנציגת המשטרה, נת ניצב, אמרה לי בשקט שמע, אני אמנם בעמדה השנייה, אבל אחרי שדיברת מאוד יפה, ואני השתכנעתי. ובסוף באמת, בג"ץ קיבל את העמדה שלנו באחד, והמשטרה הורידה את הראש, באמת, ובקטע הזה כל הכבוד למשטרה. ומאז ההפגנות בכיכר גורן, לא צריך רישיון, רק תיאום בטיחותי. כשעברו לרוטשילד, הלכתי עם מדל ימין למפקד משטרת לב תל אביב, ישבנו, הכינו קפה, משפקסים, וסגרנו, לא צריך רישיון, אבל כן צריך תיאום בטיחותי, אוקיי? זה נקודה מאוד חשובה. עכשיו, מה שאני מנסה לומר לסיום, אגב, לפני זה, ממש לסיום, לפני הבג"ץ, מני נפתלי, בצורה לא חכמה, וילדה ימין בצורה לא חכמה, קראו למפגינים להגיע לכיכר גורן כשהמשטרה אסרה את זה, לפני שהיה דיון בבג"ץ. וזה היה מאוד מסוכן, מפני שאתם לא יכולים להפר הוראה של המשטרה, גם אם ההוראה של המשטרה היא לא חוקית, אתם צריכים לעתור לבג"ץ, לחכות לדיון, מה שבג"ץ מחליט, ככה פועלים. אתם לא יכולים לעשות דין להפסיד. ואז המשטרה הקימה מחסומים בכניסה לפתח תקווה. זה היה מדהים. עיר בישראל, פתאום נראתה כמו איזה יעד מבוצר. לא אפשרו לאנשים להיכנס לעיר, עצרו את מני ואת אלדד מחוץ לעיר, הביאו אותם לתחנה ששוב המשטרה הייתה לעצמה ברגע, מפני שמה קרה עכשיו? לא קרה. לא, אז השגירת יד הייתה לפני כן, השגירת יד הייתה לפני כן, אבל הם שוב ימו לעצמם ברגל, למה? כי 1,000 אנשים הגיעו לתחנת המשטרה, עמדו ממול בסדר מופתי, על המדרכה, וצעקו 1,000 אנשים, גם אני, בני נפתלי, שוטר, תבוא, תעצור אותי. עכשיו מה, מה המשטרה תעשה? לעצור 1,000 אנשים? 1,000 אנשים נורמטיביים? והיועץ המשפטי של התחנה, שאני יודעים, הוא חבר שלי, רק לשם, גם הוא הכין קפה, הוא אמר לי, מבחינתי זה הפגנה לגיטימית, אמרתי לו, אז אם 1,000 אנשים מול המשטרה זה לגיטימי גם 1,000 אנשים בכיכר גורן. אמר לי, לא, תראה, אמרתי, טוב, אנחנו נפגש בבג"ץ. בסופו של דבר, מה שאני מנסה להגיד לכם, זה שבזכות הפסיקה של בית המשפט העליון, ובהקשר הזה אני מאוד גאה, ובהקשר הזה אני גם רוצה לסיים, בזכות הפסיקה של בית המשפט העליון, ברור היום שלחופש הביטוי וחירות ההפגנה יש מעמד חוקתי, מעמד על בדמוקרטיה הישראלית. אוקיי, סימני. אני מקווה שלא. ותדעו לכם שאם נצליח לממש את חופש הביטוי וחירות ההפגנה לא רק במיילים, לא רק בפייסבוק, לא רק בצומת, אלא גם ברתימת התקשורת לטובתנו שעצרו את מני ואלדד, כל התקשורת רעשה, שוב המשטרה ירדה לעצמה ברגל, שוב המשטרה הביאה לנו תקשורת חינם. אם אנחנו נדע לרתום את
אומר לכם, אפשר לעשות כל דבר, לשמור על הדמוקרטיה שלא תהיה זמנית, לשמור על זכויות האדם והאזרח שלא יהיו זמניות, אולי גם להחליף את השלטון, לנקות את הרוחות, ואתם יודעים מה, אפשר גם להביא את נתניהו. הכל בדרכים חוקיות, פרלמנטריות ולמוקרטיות. תראי, תלוי, יש ערוצים שהם מאוד בעדו, אבל שם באמת הייתה הרגשה שהמשטרה... תראו, יש גם חברת החדשות, למשל, עמית סגל, למשל, שהוא שם פוליטי מצוין. גם העיתון מקור ראשון, שהוא עיתון מצוין. ישראל היום, שהוא עיתון פחות טוב בעיניי. אלה לחלוטין בעד נתניהו. אגב, כלי תקשורת, אין בעיה עם ימין, שמאל, מרכז. הקושי מתחיל שכלי תקשורת רותם את עצמו לטובת אדם אחד. זה בסדר שישראל היום ימני. זה בעייתי שהוא צמוד לאדם אחד. זה מצוין שמקור ראשון ימני, ומקור ראשון, בהגינותו, גם לא נצמד לנתניהו. מקור ראשון ימני, כל פוליטי. אז אני אומר, כל דעה פוליטית לגיטימית, זה מתחיל להיות בעייתי שעיתון מסוים משרת אג'נדה של אדם אחד, ולא תפיסה כל המקום. אני אסיים ואומר, וכמובן אני אענה על שאלות, אני רק אומר, תזכרו, לא רק אני כסניגור פלילי מחויב לזכויות האדם והאזרח, לא רק אני מחויב למשטר הדמוקרטי, כולנו, למען עצמנו, למען הילדים, למען הנכדים, מחויבים לזכויות האדם והאזרח, מחויבים למשטר הדמוקרטי, וזה אני אסיים. יש לך כרטיסים? אני יכול לשלוח SMS, אין פה שבוע. אז רק שאני אשאל, אני אענה. בוודאי תפקיד של כוח, נכון? לכן בארצות הברית, ארצות הברית וצרפת מקבילים, בארצות הברית וצרפת מקבילים את התקופה של כוח. הוא איש מאוד נחמד, מאוד מקסים, כמובן עקור מקצוע,
הבעיה היא שהוא נתון ללחצים בלתי נסבלים, הוא לא פה. לדעתי, אדם שהיה מזכיר הממשלה ועמד בצמוד לראש הממשלה, או שלא יתמנה ליועץ המשפטי לממשלה, אלא אחר תקופה מקובעה, או שלא יעסוק בתיקים של מישהו מקביל. זה בעיניי כלל יסוד. כמו שעורך הדין יהודה וינשטיין, היועץ המשפטי לממשלה הקודם, הוא היה סנגור של משפט נתניהו בפרשת המדים. לא יכול בכלל לעסוק בפרשות שלנו. סנגור לא יכול אחרי זה להיות תובע של מישהו, ותובע לא יכול להיות סנגור של מישהו, ומזכיר ממשלה לא יכול לטפל בעניינים של מישהו. אפשר לשנות, אנחנו אומרים, יש כרגע מצב שהוא אני איתו, כדי, אתם יודעים מה? אני מסיים במה שפתחת. כל נבחר ציבור, וגם כל בעל תפקיד ציבורי, בין היועץ המשפטי לממשלה, כולם חייבים לזכור שהם נאמני הציבור, נאמני האינטרס הציבורי, נאמני האזרחי, נאמני הדמוקרטיה, נאמנים שלנו, ולא נאמנים של השררה, לא נאמנים של חשודי צמרת, לא נאמנים של ראש הממשלה. זה אומר להמשיך להפגין, לא עם קריאות עיניי חלילה, ולהמשיך ללחוץ, אם זה מאמרים בתקשורת, אם זה ברשת החברתית, אל תזלזל בפוסטים ברשת החברתית, אם זה בטוויטר, אם זה בהפגנות, וכמובן, ולהזכיר לחברי הכנסת שתומך בהם, שיסמכו על הפעם. אם היום אני עובר לבגץ ומבקש שהעתיקים של נתניהו יעברו למישהו אחר, בגץ יגלגל אותי מכל המדרגות. בגץ יקבע שנכון שיש ביניהם היכרות אישית, אבל חזקה על היועץ המשפטי לממשלה שמסכים מקצועית כדי להבין. אין ספק שאנחנו בבעיה. צריך לקוות שההגינות שיש במדלים יגבר על הלחצים. אני לא בטוח, נצטרך עוד להפתים, אבל חייבים לפקוח על הכל. אני מסכים שבקטע הזה היכולת שלנו מקבל. צריך משהו מאוד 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 קיצוני וחד משמעי שאפשר להוכיח אותו ולהעלות את זה לבג"ץ. תראה, הבעיה, צריך להבין, התיקים האלה הם תיקים מאוד גבוהים, רחבי היקף. ומה שמענו בדיוק, אני לא יכול להגיש כתב אישום נגד ראש הממשלה כלאחר יד. אבל זה אדם שנבחר בידי הציבור. אני צריך מאוד להיזהר לפני שאני מגיש כתב אישום. אני חושב רק שאתה יודע מה? זה תלוי בפרשה, יש כאלה שיותר, כאלה שפחות. אין ספק. שמוע לאיזה ראש הממשלה? השימוע היה צריך להיות אצל פרקליט מחוז ירושלים, וזה באמת בושה וחרפה. זה באמת בושה וחרפה. תראו, גם זה... עכשיו הוא רומז לה, כדאי שתתעני באיש פיוט זמני, אתה לא יודע לפתור את זה. הלאה, זה לא יעזור. אם חלילה, אם הוא יגיע איתה להסדר כי הוא לא סביר, אני מבטיח לך שאני עובר לבג"ץ, ואני מבטיח לך שבג"ץ יתבטל, אבל צריך להיות הסדר כי הוא לא סביר, רואים את הצילות. ההבדל הוא בין האם מגישים נגד כתב אישום, ולמודה בעובדות כתב אישום ומקבל את הגישה כזו או אחרת, לבין מצב שסוגרים לך את תמורת אישום. זה אני חושבת אנחנו צריכים ללחוץ, ואם צריך גם לעתור לבג"ץ, אבל שוב, בג"ץ מתערב רק אם אלה החלטות מאוד מאוד לא סבירות עם שיקולים זרים, לא קל להוכיח בבג"ץ שההחלטות היו בשיקולים זרים. אבל כל הזמן לפקוח עין על נבחרי הציבור, כל הזמן לפקוח. אני אני גם לא היה כמו לא ידעת.
בדיחה טורנית, לא היה לך נגיום ולא יהיה. אז אני חושב, החשד מראה שלכאורה היה הרבה, האם יהיה הרבה, אם קורא נגיד את זה. תודה רבה. תודה רבה. אני רוצה לסיים אנחנו נמצאים פה פה עם יובל בהגנות ומצאו הרבות בואו נשנה את זה כשאנחנו נמצאים להבין מה הרבה חלוקים את זה תהליך מאוד שורק אבל זה אפשרי Tá, mas deu